סתיו, שמח, כתבה ריקי זקן. סתיו מנשב על גבי רוח כלילה, הרוח נושבת אל פסגת העץ עולה, הרוח כותפת עלים מלמעלה. נושרים עלים בעדינות, לאט לאט, מתאספים עלי שלכת, על הקרקע, בלט. מן העץ מתגלגלים ונופלים. עלים יבשים, כשדורכים עליהם, מרגישים, העלים מרשרשים. עלים יבשים, מביאים מנגינה, צועלת וחדשה, לגינה. וכל עובר ושב, יכול לראות, שהגיע, הסתיו. נחליאלי, מארץ רחוקה, אלינו שב. מקפץ בין עלי השלכת, ובא לידינו לשבת. נחלי אלי רוקד לי, ריקוד נחמד, מנדנד זנבו, מצד אל צד. קופץ בין עלי השלכת, ושר, נחלי אלי, מאושר. כך, כל עובר ושב, יכול לראות, שהגיע, הסתיו. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן. עננים לבנים בשמיים מצטופפים, כאשר הם יתנגשו יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לארח. מקרצף, מנקה, ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. חיי הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלולי קט, כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים, בשמיים מצטופפים, והנה באו טפטופים.
שבלו לי קץ שמח את הגשם בביתו לארח. הציפור הנודדת, כתבה ריקי זקן. התעוררה ציפור שיר לבוקר סתווי, מתחה כנף, חיכה חיוך לבבי. השמש יצאה ללטף כל ראש, סנאים מציץ מתוך הברוש. היום אין דוד למרחקים, אקדים רעם וברקים. אצטרף ללהקת הציפורים הנודדות, נזמר עד שנגיע לארצות החמות. כי הבוקר סתווי, עננים מתפזרים, והשמש מתאמצת לראות כשהעננים מסתירים. וכשבא ענן אפור, את האופק לא רואים. לא אוכל לשיר, אם מתקרר, מה קורה? אני אפה מבוקר סתווי, המבשר בואו של קור. וחכו לי, כי באביב אחזור. שמש ביום מעונן, כתבה ריקי זקן. סתיו מצייר בשמיים קשת בענן, סתיו מצייר בחוץ יום מעונן. איש יושב על ספסל, תופס לו שמש סתווית. אי איש, תפסת לך זווית. והאיש חולק מקום, בואו שבו, שמש סתווית לא באה כל יום. נשב סתם ככה על ספסל בגן, נתבונן יחד על הקשת בענן. נתפס שמש של יום מעונן, בואו, כי כל אחד מוזמן. ערב בפרדס, כתבה ריקי זקן. ירד לו הערב כחלחל ונוצץ, ירד לו הערב על כל הפרדס, והיו עננים וכעת הם אינם,
כוכבים באו להראות את עצמם. אשכולית נפוחה מן העץ צנחה והזמינה חבריה המתוקים והטובים לצנוח הערב מן העצים. צנח לו תפוז, צנחה קלמנטינה, פירות הדר הצטרפו לקונצרטינה. יחד עם אשכולית נפוחה, לימון צהבהב ומנדרינה הפוכה. פירות הדר מתוקים וטובים התאספו בפרדס מעט רטובים. כי יש גשם בחוץ ורוח לא נחה, ואשכולית מן העץ צנחה צועלת משמחה. הזמינה את חבריה ברינה וגם את שבלולי הגינה שהצטרפו נא לקונצרטינה. והערב כחלחל ונוצץ, יש מסיבת פירות הדר, היום בפרדס.